הקסם של מכללת ברק, איתי דוקטור זיו מאיר, בכל יום שני בשעה 4 אחר הצהריים ברדיו החיים הטובים. צהריים טובים לכולם. אני דוקטור זיו מאיר, שוב יום שני, ואני שוב עם התוכנית. הפעם התוכנית היא הקסם של החיים. ובכן, מהו באמת הקסם של החיים? מדוע יש אנשים שמרגישים מצוין, שחווים את החיים כמו גן עדן, לעומת אחרים שאומרים תמיד החיים קשים, יהיה בסדר, יהיה טוב, צריך לעבור את זה? ובכן, מה באמת הוא הקסם? מדוע יש כאלה שחווים את החיים כמשהו נעים, כמשהו טוב, לעומת אחרים אשר חווים את החיים כמשהו שצריך לעבור, משהו שצריך להסתיים, משהו שרוצים שיגמר? כשפוגשים אנשים, שואלים אחד השני, מה נשמע? מה העניינים? אחד אומר, לכיפק, מצוין, סבבה. השני אומר כזה, באופן שבקושי יש לו אוויר, יהיה טוב, יהיה טוב. פעם יהיה טוב. ובאמת, אחרים חווים את החיים בצורה מאוד יפה, מאוד טובה. ובכן, מהו באמת אותו קסם? אותו דבר שאחדים מאיתנו רואים ואומרים תמיד שמרגישים טוב, מרגישים מצוין, לעומת אותם אחרים. הרי מה, הם חווים חיים אחרים? אם הפלנטה השתנתה, האם אנשים שהם נמצאים איתם בקורלציה הם אחרים באמת? ובכן, אתם יודעים שהמוח שלנו הוא בעצם, בוודאי שמעתם, שהוא כלי רב עוצמה. אותו מוח שיש לכולנו הוא בעצם כלי שאנחנו יכולים להשתמש בו ויכולים לחוות את גן עדן ויכולים לחוות גם גיהנום. הכל באמת תלוי באותו מוח, כיצד אנחנו נשתמש בו, כיצד נעזר בכלי הזה. האם נהפוך אותו או נעזר בו לגן עדן, או אולי נעזר בו באמת לגיהנום? ולכן תמיד נשאלה השאלה, האם יש דבר כזה גן עדן וגיהנום? לא אחת בהרצאות שאני נותן במכללת ברק לרפואה משלימה, אם זה בירושלים או כאשר לימדתי בבית חולים ברזילי באשקלון או מקומות אחרים, תמיד שואלים, תגיד, יש דבר כזה באמת גן עדן? יש דבר כזה גיהנום? מישהו יודע? מישהו ראה? מישהו שמע? ובכן, התשובה שלי תמיד היא כן, בטח שיש, בוודאי. ואז תמיד יש את אותם סקפטים, תמיד שואלים, איפה אתה יודע שיש? מה, מי אמר לך? אתה ראית? היית שם? אז אני תמיד מסביר בהרצאות שבעצם גן עדן וגיהנום, אלה בעצם מטאפורות. זה בעצם סוג של אמרה, של ראייה, שאני יכול להביט. אני יכול להביט על חצי הכוס הריקה, ואני יכול להביט על חצי הכוס המלאה. אני יכול להביט על החיים שלי היום, על מה שיש לי, ולהיות מאוד מרוצה, ולראות את ההישגים שלי, ואת היכולות שלי, ואת ההתפתחות של הסובבים אותי, של הקרובים אליי, מהצד החיובי של הדבר. ואני יכול תמיד להביט על השכן, על השכנים, ולהגיד, אוף, מתי כבר לי יהיה? מתי כבר אני אגיע לזה? מתי, האם אי פעם אני אצליח להגיע לשם? כלומר, אני יכול תמיד להביט מצד אחד על ההישגים שלי כדבר מאוד חיובי, או להביט על ההישגים שלי כסוג של כישלון. והרי מהו בעצם כישלון? יש דבר כזה כישלון? האם קיים בכלל כישלון? האם אדם עושה פעולה מסוימת, יכול להיכשל? הוא יכול לקרוא לה כישלון? ובכן, אם אתם שואלים אותי,
אז התשובה היא שלא קיים כישלון. אין דבר כזה כישלון. כישלון זה מונח שאדם טבע לעצמו. כישלון הוא בעצם דבר שלא קיים. כי הרי כאשר אני מבצע פעולה מסוימת, ולא הצלחתי להשיג את המטרה שרציתי, יש אדם אחד שיגיד, נכשלתי. אדם אחר יגיד, לא, להפך. אני בעצם למדתי. אני למדתי כיצד לא לעשות. את אומרת שבעצם כל דבר שאני עושה תמיד הוא הצלחה. לא קיים בלקסיקון שלי כישלון. משום שכל עשייה שאני מבצע, כל דבר שאני עושה, תמיד אני מצליח בו. אני יכול להצליח בו בעצם השגת המטרה שלי, ואני יכול להצליח בו בזה שאני לומד איזה דבר לא עובד, איזה דבר לא מקדם אותי למטרה. כאן יש למידה וכאן יש למידה. בשתי המקרים יש לנו תמיד הצלחות. אז בואו נביט על עצמנו ובואו נראה את ההצלחות. בואו נראה את הקסם של החיים הטובים. את הקסם שאותו כולנו רוצים. נעשה את נחת הקצרה ונשמע שיר, ולאחר מכן נוכל להמשיך. בבקשה.
ושוב, מאזינים יקרים, חזרתי, אנחנו שוב עם התוכנית של דוקטור זיו מאיר, הקסם של החיים. ובכן, כפי שציינתי קודם לכן, בוודאי חלקכם מסכימים איתי, חלקכם לא מסכימים, כפי שקורה לי הרי לא פעם בהרצאות, בזמן שאני מלמד כל מיני תחומים, שאנשים שאומרים לי מה, איך אני יכול לדבר ככה בשטויות, ולהגיד שלא קיים כישלון, הרי כולנו בעצם ניזונים מהכישלונות שלנו, כולנו הרי יוצרים את המפות של החיים, יוצרים את ההצלחות, את הכישלונות שלנו, על סמך אותם כישלונות שאנחנו קוראים להם כישלון, הרי כיצד אנחנו יודעים שלמדנו משהו, אם לא נכשלנו, סימן שהצלחנו. אבל בעצם, האם זה נכון? האם אותו כישלון שאנחנו קוראים לו כישלון, האם באמת הוא כישלון? הרי אם אנחנו כל הזמן נשדר לעצמנו כישלונות, ואם כל הזמן נפחד מכישלונות, הרי מה יקרה בעצם? כולנו מכירים את המושג הנבואה מקשימה את עצמה, או כאשר יגורתי בא לי, נכון? מה זה בעצם? אלו בעצם מושגים שבאים ואומרים לנו שכאשר אני פוחד ממשהו, אני מזמן אותו אליי לחיים. כמורה גם לתחומי אנרגיה, גם לתחומי הילינג, רייקי וכולי, אני יכול לספר לכם, כפי שאתם בוודאי גם שמעתם לא אחת, שאנרגיה זה דבר שאני יכול לזמן אותה לעצמי, לשלוח אותה לאחרים וכולי. ובוודאי כאשר אני מונע מתוך פחד מכישלון, פחד מחוסר הצלחה, הרי אני בעצם מזמן אותו לעצמי. הפחד הזה זה כלי שאותו אני מזמן, כמו שאני אגיד לכם, לדוגמה, סתם, אל תחשבו עכשיו על פיל לבן. על מה חשבתם? חשבתם על פיל לבן. למה? כי בעצם אמרתי לכם, אל תחשבו על זה. אל תפחדו מדבר מסוים. מה קורה? אתם בעצם פוחדים או חושבים באותו רגע על אותו דבר מסוים. למעשה, כשאנחנו מנסים לחשוב באופן של לא, המוח שלנו לא קולט את הלא. אין דבר כזה אצלו לא. אם אתם לרגע תגידו, אני לא רוצה לפחד, אני משדר לעצמי, אני מפחד. כי המוח שלנו לא קולט את השלילי, הוא לא קולט את הלא. ולכן אותו דבר גם כאן, כאשר אני רוצה להצליח בדבר מסוים, אני צריך להיות מונע מלכתחילה על ידי ההצלחה, ולא על ידי הפחד מהכישלון. משום שבעצם הפחד מהכישלון מזמן את הכישלון. אבל מה שקורה, אם אני אבין שלא קיים כישלון ואני אראה את הכישלון, כפי שהוא במציאות, שהוא בעצם סוג של הצלחה. כי כל דבר שאני עושה, גם אם לא השגתי את המטרה שאותה רציתי להשיג כרגע, אני בעצם למדתי. למדתי דרך נוספת איך לא לעשות. זאת אומרת, וגם למידה של דרך איך לא לעשות היא למידה. לדוגמה, כאשר רצו מדענים מסוימים לגלות דבר מסוים, או כל מדען כשהוא עוסק בחקר של דבר מסוים, הרי הוא עושה אלפי ניסיונות, או עשרות אלפי ניסיונות, פעם כך ופעם כך ופעם כך, וכל פעם מה הוא לומד? כל פעם הוא נכשל? לא. הוא כל פעם לומד מה לא עובד, מה לא מצליח. זאת אומרת, כל פעם שהוא מנסה ולא מצליח, זה לא כישלון, זוהי למידה. וכאן אנחנו צריכים להבין שהקסם של החיים זה קודם כל להבין ולראות שאין דבר כזה כישלון. אנחנו בעצם כל החיים שלנו חווים רק הצלחות ורק למידות. אם אנחנו נצא מתוך הנחה כזו, נאמץ אותה לעצמנו ונבין שמכל דבר אנחנו רק לומדים, ומכל דבר אנחנו הרי רוצים ללמוד, הרי שבעצם כל פעם שאנחנו נעשה דבר מה,
וגם אם לא נשיג את אותה מטרה באותו שלב, זה אומר שלמדנו דבר חדש. למדנו מה במקרה הספציפי הזה כרגע לא עובד, זה הכל. כך שתמיד אנחנו נמצאים במקום של הצלחות. תמיד אנחנו נמצאים בפן החיובי, תמיד אנחנו רואים את הלמידה שלנו כדבר שהוא חיובי, שתמיד אנחנו בעצם לומדים ממנו. שזהו השלב הראשון בקסם של החיים הטובים, בקסם של איך אנחנו רוצים לחוות את החיים, להצליח ולהתקדם קדימה. לא אחת מגיעות אליי מטופלות, מטופלים, שמספרים לי, תשמע, זיו, אני באמת עושה הכל, אני יוצאת לדייטים, אני עושה את כל מה שיש, אבל לא הולך לי בזוגיות. אני לא מצליחה למצוא בן זוג, ומה אני לא עושה, וכולם לוחצים אליי, ואני כבר בת 35, 37, ולא הולך לי. כשאני בוחן, מסתכל על אותה בחורה, אותה אישה, בסך הכל באמת אישה שלא חסר אלה כלום, היא נראית מצויה, נראית טוב, הכל בסדר. אבל יש כנראה דבר אחד שהיא לא כך יודעת. היא בעצם יודעת שהיא רוצה בזוגיות, אבל מצד שני היא לא מסכימה לוותר, היא לא מסכימה לוותר על העצמאות שלה, היא לא מסכימה לוותר על כל מיני דברים שהיא חובה כרגע בחיים היום. היא חיה לבד, היא עצמאית, היא אשת קריירה, היא בעצם ברמה ההכרתית, ברמה המודעת שלה, היא אומרת, היא חושבת שהיא באמת רוצה זוגיות. אבל כשאני אומר לה, בואי תעצמי רגע את העיניים ותגידי לי, איזה אסוציאציית עולה לך כשאת חושבת על המילה נישואים? אז במרבית המקרים, האסוציאציה שקופצת, זהו סוג של מחויבות, סוג של בית סוהר, סוג של כליאה כזו או אחרת, סוג של אובדן העצמאות. ואז אני שואל אותה, את אבל באמת רוצה לאבד את העצמאות שלך? את באמת רוצה להיות מחויבת? הרי היום את עצמאית לחלוטין. היום אף אחד לא אומר לך מה לעשות, את יכולה להיות ציפור חופשייה. אין לך שום מחויבות מלבד העבודה או הקריירה שאותה את מפתחת כל הזמן ואת אוהבת. ואז באמת במקרים רבים, אותה אישה שמגיעה לטיפול, היא מגיעה לסוג של מחשבה שאומרת, אתה יודע, בעצם אף פעם לא חשבתי על זה ככה. אני בעצם לא כך יודעת אם אני באמת רוצה. אני מצד אחד רוצה, מצד שני אני לא בטוחה. אבל אני אף פעם לא חשבתי על החלק הזה שבאמת, מה קורה, מה יקרה לי בקריירה, איך זה ילך, האם הבן הזוג שלי יבין אותי, האם אני, יהיה לי את אותה עצמאות שהייתה לי קודם. וכשאני שואל אותה, ומה את חושבת? בתוך תוכך בואי תעצמי רגע את העיניים, ותגידי לי, מה את חושבת באמת, שברגע שתהיה נשואה ויהיו לך ילדים, אחד או שניים, האם את תהיה באמת באותו מצב? האם באמת תרגישי חופשייה, עצמאית, יש את קריירה כפי שאת כרגע נמצאת, כפי שאת כרגע רוצה? היא עוצמת את העיניים, אומרת, אתה יודע, אני באמת חושבת שזה לא מה שאני באמת רוצה. ואז במקרים רבים אני שואל אותה, אם ככה, מדוע את באמת כל כך מרגישה צורך בזוגיות, בנישואים, כשאת בעצמך אומרת שאת בעצם לא רוצה, את לא מעוניינת בה, את מבינה שזה כובל, שזה מגביל? היא חושבת רגע, היא אומרת, אתה יודע, המשפחה, האמא שלי כבר רוצה נכדים, האבא שלי שואל מתי יהיה לו נכד, החברות שלי שמסביבי כולן כבר נשואות, אני לפעמים יש לי קושי לבוא אליהן, לבוא לבקר אותן, כי הבעל נמצא והילדים נמצאים, ואני בעצם כאילו בודדה, על אף שאני מרגישה מצוין, אבל אני מרגישה לא כך בנוח.
אז השאלה שלי תמיד היא, בסופו של דבר, מה את באמת היית רוצה? וכך מתברר שפעמים רבות, כשאדם מבין שהוא מונע מצרכים של אחרים ולא מצרכים של עצמו, הוא מרגיש שבעצם לא טוב לו בחיים. משום שהמקרים רבים אנחנו מונעים מהסביבה. הסביבה היא זו שמנסה להכתיב לנו מה טוב ומה לא טוב, מה אנחנו צריכים לעשות, מה אנחנו לא צריכים לעשות. אז בואו, תתחברו תמיד לעצמכם, תעצמו לרגע את העיניים, תחשבו רגע באמת האם מה שאתם חושבים שאתם רוצים, האם זה דבר שאתם באמת רוצים אותו, או שאתם עושים אותו מפני שאחרים מצפים מכם, מפני שהסביבה והסובבים אתכם מצפים מכם לעשות את הדבר הזה. ואז יהיה לכם קל יותר עם עצמכם, ואז תוכלו גם לגלות את הקסם של החיים. כי כאשר תעשו את הדברים שאתם באמת רוצים לעשות, ולא תעשו אותם מתוך צורך של הורים, של חברים, של סביבה, תרגישו שאתם שלמים עם מה שאתם עושים. כך שזה השלב הראשון להגיע אל הקסם של החיים. כך באמת תגלו האם אותה זוגיות שאתם חושבים שאתם כל כך רוצים, האם זה באמת פספוס? האם זה באמת דבר שאתם לא מצליחים? או אולי זה דבר שאתם לא רוצים, אבל אתם פשוט פוחדים להגיד. כי אתם יודעים שמצפים מכם להיות תמיד בזוגיות, להיות תמיד כמו שכולם, וכל אחד שהוא קצת חריג, הוא נתפס כחריג. רק לפני כמה ימים, היה את מצד הגאווה. מצד הגאווה הוא בעצם מצעד שאני לא יודע מה אני בדיוק מרגיש כלפיו או איך, אבל דבר אחד אני יכול להגיד, שלפחות אלה שנמצאים בו הם אנשים שלפחות עושים את מה שהם מרגישים שהם שלמים איתו, מה שהם חשים כדבר שגורם להם לסוג מסוים של שלמות, לסוג מסוים שהם לא מפחדים אם זה לצאת מהארון או לצאת מאיפה שלא יהיה, אבל בכל מקרה הם עושים את הדבר שהם מרגישים שהוא הנכון בשבילם, וכנראה שהם נמצאים או חווים את הקסם של החיים לגבם. גם אם יש כאלה שחושבים אחרת, שלא מסכימים, כמו למשל הדבר, האירוע האומלל שהיה לאחרונה, שכמובן יש לגנות אותו בכל לשון, בכל צורה, אבל עדיין אותם אנשים, אותם אלה שבחרו לצעוד ולהיות ולצאת מאותו ארון שאנחנו מכנים אותו, הם בעצם עושים את הדבר שנכון מבחינתם, שמתאים להם, והם בדרכם שלהם מממשים את הקסם של החיים. הם לא פוחדים, הם הפסיקו לפחד, הם הפסיקו לחשוש ולהקשיב לקרובים אליהם, משום שאין ספק שמרביתם הקרובים אליהם, ההורים הקרובים, הם בוודאי, אני מניח, היו מעדיפים שהם התנהגו אחרת, אבל הם מקבלים אותם כמו שהם בסופו של דבר. כך שאותם אנשים שיצאו מהארון, הם חווים את הקסם של עצמם. הם לא פוחדים. כפי שיש הרבה אנשים בהקשר כזה או אחר, שהפחד הוא הדבר המניע אותם. הפחד, במקרים רבים, גורם לאנשים שלא לחוות את הקסם של החיים. יש אנשים רבים שסובלים מסוג של פחדים וחרדות בהקשר כזה או אחר, בהקשר של החיים.
בהקשר של מה יגידו אחרים, בהקשר של אם אני לא אשיג ציון כזה או ציון אחר, מה יגידו, מה יחשבו עליי, מה יהיה בעתיד. אותו פחד שאנשים מרגישים, שאנשים חווים כפחד, הוא סוג של מניע, אבל הוא מניע מאוד שלילי. מניע מאוד לא טוב. הוא לפעמים יכול לגרום לאדם להצלחות כאלו אחרות, אבל ברוב המקרים אנשים חווים בו הרבה מאוד כישלונות. כי אותם אנשים שהם נמצאים חווים את הפחד, הם לא מצליחים אף פעם לחוש ולהיות ולחוות את הקסם של החיים. הקסם של החיים שאנחנו בעצם כולנו רוצים להיות בו, לחוות אותו. אם כן, כיצד אנחנו יכולים או עשויים להתגבר על אותם פחדים, על אותם דברים? מהי הדרך להתגבר על חרדות? מהי הדרך להתגבר על אותם חששות של מה יגידו אחרים, מה יגידו הקרובים, מה יגידו ההורים, מה יגידו החברים? הדרך כיצד להתגבר על אותם דברים היא ראשית וראשונה קשורה לפחד שלנו מהכישלון. מאותו כישלון שדיברנו עליו בהתחלה, שבעצם אין דבר כזה כישלון. אתם זוכרים? כישלון לא קיים. כישלון זהו מונח שעד היום חשבנו שהוא קיים, אבל מהיום אנחנו בעצם לומדים ויודעים שבעצם בכלל לא קיים. אין דבר כזה כישלון, לא קיים. כל פעולה שנעשה תמיד היא תהיה הצלחה, תמיד יהיה בה אקט של למידה, של הצלחה. ומכאן הדרך לאיך לא לפחד קצרה מאוד. טוב, נצא שוב לאתנחתא קצרה ונהנה קצת מהמוזיקה. בבקשה. קום לאט מהמיטה, אחבק אותך עוד טיפה, לפני שהיום כך יגנוב, יגנוב אותי. והיום אני אלמד יותר על גופך, אגע יותר בנשמתך, אלמד דרכך מנוחה בזרועותייך. עוד היום אני אלמד יותר להיות חבר, אמלא את כל מה שחסר בליבך. עוד היום אני אלחם בעומקם של יצריי, אנצח בשבילך עד שתאמרי לי די. הלילה לא נותן בי מנוחה, על פנייך שוב זולה גדימה, את כל כך קרובה לליבי וחורך עוקה. יפה אור פנייך שנותן לי תקווה, במגע שלך יש אמונה שלוקחת אותי לעצמי על כנפייך. עוד היום אני אלמד טיפה יותר להיות חבר, אמלא את כל מה שחסר בליבך. עוד היום אני אלחם בעומקם
שיצריי על הצח בשביל אחד שתגיד ידי אמלאת כל מה שחסר בליבך עוד היום אני אלחם בעומקם של יצריי אנצח בשבילך עד שתאמרי לי די טוב, מאזינים יקרים, אתם שוב איתי עם דוקטור זיו מאיר, ממיכלת ברק לרפואה משלימה. אנחנו נמצאים כרגע בהמשך הדברים שנאמרו, בהמשך הדברים שסיפרתי קודם. למעשה, מהו קושי? מהו בעצם קושי שאנשים חווים במהלך החיים? כאשר אני פוגש לו אחת אנשים כשבאים אליי כל מיני מספרים לי על כל מיני קשיים על כל מיני מצבים של קושי שהם חווים בחיים אם זה קושי מנטלי דיין קושי נפשי קושי בלהתגבר על דברים או אם זה קושי פיזי שכל אחד חושב שהוא באמת עובר דברים מאוד מאוד קשים בחיים משאלת השאלה, האם באמת החיים כל כך קשים? האם באמת יש כל כך הרבה קושי בחיים? או אולי אנחנו תופסים את הדברים בצורה מאוד מסוימת? הרי בוודאי שמעתם לא פעם שכל אחד מספר, אומר, תשמע, אל תשאל מה קרה לי, אל תשאל מה אני עברתי בחיים. והוא מספר את סיפור חייו, את הסיפור שהוא בטוח שאנחנו נשמע אותו ונזדעזע, ובאמת נגיד, וואי, באמת כמה קשה היה לו בחיים, באמת איזה קשיים הוא עבר. אבל במקרים רבים אנחנו שומעים את הסיפור, את הקושי, ואנחנו אומרים לעצמנו בלב, באמת, אם היה שומע את הסיפור שלי, אולי אז הוא היה באמת יודע מה זה באמת קושי, על מה הוא מדבר. אם הוא היה שומע את הסיפור של ההוא, אז בכלל הוא היה רואה כמה החיים שלו היו דבש. ולכן באמת נשאלת השאלה, מהו קושי? האם קיים קושי בחיים? או למה אנשים אומרים, שואלים, למה קשה לי בחיים? כאשר בדרך כלל הצפי שלהם, בסופו של דבר, זה לקבל תרופה שתגיד להם, תשמעו, הוקוס פוקוס, עכשיו תרגישו מהיום, תרגישו טוב. מהיום תחוו, תגלו שאין קושי, שאתם מרגישים מצוין, כל מה שאתם חשבתם קושי, בעצם אין קושי. ובאמת, כשאנחנו מנסים לבדוק מהו באמת קושי, אז הרי הקושי שכל אחד חושב הוא דבר מאוד סובייקטיבי לאדם. כל אחד חושב שמה שהוא חווה, מה שהוא עובר, הוא דבר מאוד מאוד קשה. מדוע מאוד קשה? כי אנחנו תמיד נוהגים להסתכל, או לא כולן, אבל לפחות חלקנו, מביטים תמיד, על חצי הכוס הריקה. תמיד מסתכלים מהצד השלילי, מהצד הפחות חיובי. תמיד אנחנו רואים את עצמנו שאם היינו עושים כך וכך, היינו טוב יותר, קל יותר וכו'.
ובמקרים רבים אנחנו שוכחים ולא רואים את הדברים החיוביים שיש לנו, שאנחנו מקבלים מהחיים כל הזמן. לא אחת אנחנו שוכחים את כל מה שמסביבנו, ואנחנו מתמקדים וממוקדים בלהיות קורבנות של עצמנו, להיות קורבנות של הסביבה. האם אנחנו באמת קורבנות, או רק בראש, רק במחשבה? ואנחנו הרי יודעים שכמו שפתחתי ואמרתי, שהמוח שלנו כלי רב עוצמה. המוח שלנו בעצם יכול לעשות לנו את החיים לגן עדן או לגיהנום. כנ"ל גם לגבי הקושי. האם באמת קיים קושי? האם באמת קשה לי? האם באמת הדברים אובייקטיביים הם מאוד קשים? או שמה אני בוחר להביט עליהם מנקודת מבט של קושי? אני יכול לעסוק בכל עבודה, אני יכול ללכת, סתם לתורך הדוגמה, לעבוד בבניין. בניין, עבודה קשה, נכון? לכל הדעות. כל אחד שעובד היום בבניין, תראו גם מזג האוויר, כזה חם, שמש. באמת, אנשים, איך אתה יכול לעבוד בבניין? איך אפשר לעבוד כרגע? ממש חום ומזיעים, עבודה קשה והכל. אז מצד אחד, מרבית האנשים יחוו את זה כדבר שהוא באמת קשה, שיש לו באמת הרבה מאוד קושי. אבל מצד שני, יבוא בחור צעיר, יבוא לעבוד בבניין, יגיד, וואי, איזה כיף בבניין, תשמע, אני גם מקבל סאונה, גם אני יכול להזיע, לשרוף שומנים באופן חופשי, גם אני יכול להתאמן, מקום לך לחדר כושר, שעות, ולעשות פעולה רציפה, פעולה סזיפית. אני עובד בבניין, עולה, יורד, מרים, מוריד, מעלה משקלים, מוריד שקים של מלט, מעלה בלוקים, מוריד בלוקים. אני גם מתאמן, ותראה, מעבר לכל זה, אני לא רק שאני לא משלם לחדר כושר, עוד אני מקבל כסף עבור זה. אז בעצם, אותו בחור, יבוא כל יום לעבודה בכיף, יבוא בהנאה, הוא רוצה לבוא לחדר כושר, הוא רוצה להתחיל להתאמן. הוא כבר מגיע בבוקר, הוא מגיע כאילו שהוא הולך לחדר כושר, הוא מרוויח פעמיים, פעם אחת הוא מתאמן, פעם שנייה הוא גם מקבל שכר עבור זה. מצד שני, הסתכל על העבודה מהצד, יגידו, איזה מסכן הוא, כמה שהוא עובד קשה, איזה רחמנות על הבחור, תשמע, הוא קורא את התחת, טובי, הוא כזה מסכן, באמת, איך אפשר ככה לעבוד? איך אפשר ככה לעשות? ממש, בטח אין לו אותו בחור מה לאכול, ממש רחמנות עליו, איך הוא עובד קשה. ובכן, זוהי צורה שכטיפה הקצנתי אותה אולי, אבל זוהי הצורה שבה אנחנו מביטים על החיים. אנחנו בעצם מביטים על פי המפות שלנו, על פי מה שהתחנכנו, חשבנו, שמענו, כך אנחנו בעצם יכולים לחוות את הקושי, כך אנחנו רואים את הקושי. אנחנו חושבים שבעצם דבר כזה או אחר הוא דבר מאוד קשה לנו, מדוע? כי אנחנו לוקחים אותו כדבר קשה. פשוט משדרים לעצמנו שזה קשה, וכך אנחנו מרגישים. זו התחושה שלנו. כאשר אנחנו לוקחים דבר בצורה קלה, אנחנו לוקחים אותו במרץ, בצורה קלה, פעילה, מהירה, אנחנו לא חווים קושי, אנחנו פשוט חווים הנאה מהדבר. כאשר אנחנו מבצעים פעולות כאלה, כשאנחנו עושים עבודות כאלה, אנשים פשוט מרגישים שטוב להם. כמו לדוגמה, אותו אדם, אותו מדען, חוקר, שהוא בעצם עוסק במחקר, במכון מסוים, הוא אמור לבוא לעבודה 8 שעות ביום, לסיים את יום העבודה שלו, ללכת הביתה וכו'. והעמיתים שלו אומרים, וואי, תראו איזה באמת, איזה מסכן הוא, כמה שעות הוא עובד, כמה זמן הוא תקוע במקום, אין לו לא יום ולא לילה, הוא כל היום בעבודה, מה זה הדבר הזה? איך הוא יכול ככה לעבוד? הוא יתמוטט עוד מעט, הוא יסבול מאפיסת כוחות עוד מעט. וכולנו מסתכלים על אותו אדם שעובד 14 ו-16 שעות ביממה, 18 שעות, ואומרים, וואי, באמת, כמה שעות הוא עובד, זה מסכן הוא.
רחמנות עליו ממש. אנחנו בעצם לא יודעים שאותו אדם שעובדת כל כך הרבה שעות, הוא עושה כל כך הרבה דברים, אנחנו לא יודעים עד כמה הוא נהנה ממה שהוא עושה. עד כמה הוא בעצם מרגיש טוב ושלם עם הפעולות שהוא מבצע. לא מבחינתו, אין שום קושי בדבר, הוא מרגיש כל כך טוב, כל כך נפלא. בזמן שהוא עושה את הדברים, כאשר אדם מהצד מביט ואומר, וואי, איזה מסכן הוא, באמת, באמת אין מה לעשות. ולכן אנחנו בעצם מביטים על הקושי מנקודת מבט שלנו. אם אנחנו ניקח את אותו קושי ונשנה את המבט שלנו לדבר חיובי, כפי שניתן לעשות על כל דבר, כל דבר תמיד ניתן להביט עליו מהבט של הקלות, של הכלילות. כי הרי בעצם אין קושי. קושי שוב, הקושי נמצא אצלנו בראש, לא בפועל, לא בפעולה עצמה. אם אני אחליט שהפעולה היא קלה לי, אם אני אחליט שאני אוהב את הדבר שאני עושה, אם אני אחליט שטוב לי בדבר שאני עושה, לא אחווה שום קושי ולא יהיה לי שום קושי. וכך בעצם כשאני רוצה להתגבר על קושי מסוים, אם זה בלימודים או בעבודה או בכל מקום שלא יהיה, אני יכול תמיד לבוא ולהביט ולראות את הדבר הטוב שיש לי במקום. אני שאומרים, איך אתה יכול לדבר שטויות כל כך הרבה? בחייך, מה, אני הולך לעבודה כל יום כי אני רוצה לבוא לעבוד? אין לי מרה פשוט. אני חייב לעבוד. אני חייבת לעבוד. אין לי אפשרות אחרת. אבל זה הכל כאילו, הכל נדמה להם. נדמה להם שהם חייבים. תמיד שאני אומר להם, אתם לא חייבים, אל תצאו לעבודה, מה הבעיה? אל תעבוד, אתה לא רוצה, אל תעבוד, לך לישון, שן כל היום במיטה, אל תקום. אז מה אומרים לי? אבל אי אפשר לעשות, אי אפשר לחיות ככה. למה אי אפשר לחיות ככה? כי אני רוצה להשיג, אני רוצה זה, אני לא אעבוד, לא יהיה לי כסף, לא יהיה לי פה, לא יהיה לי שם. נכון, זה בדיוק העניין. ולכן אתה בעצם בוחר לעשות את הדברים שאתה עושה. אתה מבין שאם אתה לא תלך לעבוד, לא יהיה לך כסף, אתה תפסיד דברים אחרים. ולכן אתה בוחר לעשות את הדברים האלה, כי אתה רוצה להשיג דברים אחרים. כלומר, אם אתה מגיע לתובנה שאתה עושה את הדברים מתוך בחירה, אז כבר אין לך בעצם קושי. לא קיים הקושי הזה. אין שום קושי. כי מתי יש לנו קושי? כשאני מבצע דבר שאני לא רוצה לעשות אותו. אז אני מרגיש שקשה לי, שלא בא לי, שכל דבר לוקח זמן ונעשה באיטיות ובעצלנות. אבל כשאני קולט ואני מבין שאני עושה את הדבר מתוך בחירה, שאני לא חייב לבצע אותו, אני יכול לעשות, אבל אני יכול גם לא לעשות אותו. ברגע כזה שאני אבין ואקלוט שאני מבצע את הכל מתוך בחירה, אז תראו עד כמה החיים פשוט הופכים להיות קלים, כלילים, נעימים. אני מרגיש פשוט הרבה יותר טוב כשאני מבין שאני עושה כל דבר מתוך בחירה. ואפשר להראות ולהסביר ולהבין שכל פעולה שאנחנו עושים, תמיד אנחנו עושים אותה מתוך בחירה, לא מתוך הכרח, לא מתוך כפייה, רק מתוך בחירה. אז מסמנים שאני צריך כבר לסיים הפעם, אז אנחנו שוב נעבור לאתנחתה ולמוזיקה. השבוע הבא אנחנו נמשיך קצת בהקשר טיפה שונה, אבל עדיין אנחנו נהיה בקסם של החיים הטובים. אז שיהיה לכם שבוע מענה וקסום ממני, דוקטור זיו מאיר. בבקשה. שתמיד תלך קדימה ושלא
יודע בתקווה שתדע שלום וטוב ושתמצא את האהבה. בואנה, בואנה, בואנה. שתזכיר לחיות ביחד ולהישאר חופשי ושתוכל למצוא תועלת גם במצבים קשים שתמיד תישאר צנוע ושתמיד תהיה בריא ושתצליח שחייך לא יהיו לריק שיהיה לך טוב שתספיק לאהוב עוד בגלגול הזה בגלגול הזה בגלגול הזה כי זה לגמרי לא קל להיות פה בכלל הגורל המתהפך שיהיה לך Let's see.